מתי בפעם האחרונה שאלת אותה מה באמת עושה לה טוב בלי אגו? כל הזמן אני שואל אותה מה עושה לה טוב, כי ככה אני משפר את הסקס שלי איתה. אני, שהכרתי אותה בהתחלה, אמרתי לה, כמה שאני יותר אשכב איתך, אמרתי לה את זה די בהתחלה, אולי בחודשיים, 3 הראשונים שהיינו ביחד, אמרתי לה, כמה שאני יכיר אותך יותר, אז הסקס יהיה יותר טוב. למה? בגלל שאני אלמד אותך ואני אכיר אותך. עכשיו, היא בהתחלה לא האמינה כל כך, אבל היא ראתה שזה באמת קורה. היא אומרת, כל הזמן הסקס יותר טוב, כל הזמן יותר כיף לי. אבל זה כי אני באמת לומד אותה. אני לא עושה סקס בשביל לעשות סקס, אני עושה סקס גם בשביל להכיר אותה. מה היא אוהבת ואיך היא אוהבת. כי קל לה להוריד את המכנס, לדפוק כאילו זה עץ. זה הכי קל. אבל כשאתה מתעסק בצד השני ואתה... כן, הרבה פעמים אני לא בסקס רק כאילו, לא עם הרגש, אני עם הראש. וזה מה שגורם לי להשתפר, כי אני מסתכל על הצד השני, על איך הוא מגיב ומה... ואחרי שאני מגיע לסיטואציה שאני רוצה, מה זאת אומרת, לדבר הזה, אז אני כאילו עם הרגש נותן לעצמי. כי כשאני נותן לה לגמור, אני מגיע לזה כבר, כי עשיתי סקס למידה, מה שנקרא. למדתי, ועכשיו זה המבחן. סתם דוגמה, לא באמת מבחן. אבל הגעתי כאילו לאן שרציתי, ועכשיו אני יכול לעשות סקס בלי לחשוב.